כאן דן ארקין, במפקדה של אחת היחידות במרכז גזרת התעלה בסיני. מדובר הרבה במלחמה הזאת ובמלחמות קודמות על טנקים. מדובר כאן על מסות של טנקים, עשרות טנקים, מאות טנקים שלנו ושל האויב. אולי עוד לא דובר עד כה על צוותי הטנקים, על האנשים היושבים בתוכם, ואנו יושבים עכשיו עם שלושה מהם שחזרו לנפישה קצרה מאוד מן הלחימה. נציג את השלושה. שמי בן ציון מאזור חיפה. שמי משה מאזור חיפה. ציון מאשקלון. שלושה חיילים עדיין בשירות סדיר. נשמע מה עבר עליהם בימי הלחימה. נתחיל בראשון, שעד כמה ששמעתי יכול לסקוף לזכותו מספר לא מבוטל של טנקי אויב שהוא פגע בהם. אני חושב שזה התחיל נורא כשנכנסנו לחניון נאום, ועוד לא הספקנו להסתובב, כבר ירד אלינו ארטילריה, המון ארטילריה, ואנחנו עשינו מהר יצאה חבוזה, נגשנו לטנקים, והרבה טנקים שלנו נפגעו. נשארנו מספר של יחידה קטנה של טנקים שלחמנו מול האויב, ובין הטנקים האלה לחמנו מספר מצומצם מאוד של טנקים 24 שעות מול האויב. השמעתי בקרב הזה 16 טנקים אויב לפחות, ועוד טנקים אחרים ככה שנפגעו בספק. הסיפור שלי הוא כזה, אנחנו יצאנו באותה פלוגה, נכנסנו ליד הרמפוד והתחלנו לפתוח בירי. אנחנו ירינו והתחלנו להתקדם הלאה. השמדנו פה ושם חיר וטנקים וכל מיני שריונאים למיניהם. הגענו למצב שנכנסנו למערב ותקפו אותנו חיר עם בזוקות וירי ממקלעים. מהמערב הזה נפגע המתק ומיד נחלצתי לתפוס פיקוד, עמדתי והתחלנו לפתוח באש נגדם, דרסנו אותם, חיסלנו ומיד נסענו אחורנית לתפוס עמדה אחורית. אני יצאתי יציאה חפוזה, משם עשינו יציאה חפוזה, יצאנו נגד האויב, יריתי בכמה טנקים, פגעתי מהם שתיים, נתקלנו בחיר, יריתי על חיר, אחרי זה המתק שלי נפגע, תפסתי פיקוד, ביקשתי מהצוות שלי יביא לי כמה רימונים, ירקתי רימונים, אחרי זה יריתי בחיר, יריתי פגזים, נחלצתי מהחיר, היה לי שריפה במנוע, גם כן נתגברתי על זה, ושמעתי כמה חיר. אחרי זה פיניתי את המתק שלי. כאן דן ארקין בבונקר תת-קרקעי באחת מיחידות הקדומניות של צה"ל בסיני. אני עומד עכשיו לגלות לכם כאן את אחד מכלי הנשק הסודיים של צה"ל. אין סכנה שאגלה סודות, כי כלי הנשק הזה הוא מכשיר טלפון פשוט שניצב כאן למטה מתחת לאדמה, וממנו משתרך תור ארוך של חיילים שעושים דבר פשוט מאוד, מטלפנים הביתה ומוסרים דש. אני כבר צריך לסיים כי יש פה תור חיילים מאחוריי, ואני אתקשר כשאני אוכל, דנוש. אתה מוכן לקחת את הטלפון? גם אלייך. איפה את נמצאת? בלילה. סיים. אוקיי, אז לילה טוב. סיים. להתראות. דש לכולם וחג שמח. שלום. מה שלומך? איפה אני? אני רחוק, מה זה איפה אני? הכל בסדר, מה אצלכם? אבל מהר, מהר תקריא לה, למה אין זמן. מה? מה נשמע איתם? הלו? היא כבר באה? המהר מהר, נו. רונית? מה שלומך, חמודה? מה את עושה? משחקת יפה? יופי, אז תהיה ילדה טובה, כי אין לי זמן, ותתני לי מהר את אמא. אני אבוא עוד מעט, אני אבוא. אני אגמור את העבודה ואני אבוא. מה את עושה? היית בגן? היית בגן? יופי. נו, איפה אימא?
كيف ويش نزلتوا سيارات عربيات في دبابات في ايش ها قطر قطر ايش مو نداب نسمت لحد جنيفة من اسكندرية لحد جنيفة في قطرة على طول في قطرة شو معنى طبعا قطرة قطر يا في قطر في قطر في قطر قطر مرة واحدة مرة واحدة حسيتها مين ال شو المهمات اللي يعطوكم اوامر اوامر شو الاوامر اللي يعطوكم ايوه شو قالوا لكم بالضبط اوامر شو قالوا لكم اوامر بالضبط لما انقطعتوا من القناه قبل ما عديتوا من القناه شو قالوا لكم هو الكتاب قال قالت هنا بمين مين الكتاب تعرفه الكتاب تبعك اجل جنيفة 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 بالوصار دبابات في ايش؟ في دبابات في دبابات؟ שתבוא מהר כי אין זמן. כן, תרשמי. טלפון 02 כן, 65465 ללאה לבקוביץ' דרישת שלום ממשה לבקוביץ'. נמצא כאן אחד הקצינים שמארגן את הפעולה הזאת. אתה יודע בערך כמה אנשים יושבים על הטלפון הזה מאז שהוא התחיל לפעול? בסביבות איזה 300 חבר'ה כבר היו היום וצלצלו, ושאר הם מגיעים מרגע לרגע עוד ועוד. מה התגובות של החיילים? תגובות חיילים מבסוטים, העיקר לדבר עם המשפחות. חבר'ה שלא מצליחים למשל לצלצל למקומות, אנחנו לוקחים ומעבירים למישהו אחר שיתקשר אליהם הביתה. יש כאן עדיפות למישהו? אין עדיפות, זה לפי הסדר מי שבא אחד אחרי השני. ומה קורה עם חיילים שבאים מהקו או מיחידות? להם יש עדיפות ראשונה, כי סוף כל סוף הם רק חזרו עכשיו, וישר הם מצלצלים הביתה, מקבלים זכות קדימה. בסדר גמור. מה? שלום, מה נשמע אצלכם? כן. בסדר גמור. לא, כן, תמסרי לה שהכל בסדר, שיורי מרגיש מצוין. עכשיו כן, וגם לאמא של יחיל תגידי ששלומו מצוין. יש לך את המספר של יחיל? יופי, תמסרי להם. בסדר, ותמסרי, תתקשרי גם עם ההורים של אירית. כן. מה שלום אירית? בסדר? טוב. מה שלום אבא? ומכאן ממרכזיית הטלפון בסיני דש לעורף. Hey, shadow, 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 hey, shadow